שלום לכל החברים הנחמדים. היום ה-15 לפברואר 2025 אנחנו עושים פריסה נחמדה וקצרה לגבי מתי תסתיים המלחמה בין רוסיה לאוקראינה. אני אדבר בפריסה הזאת בעברית, אחר כך אני אדבר באנגלית, אז יהיה לכם את שתי השפות, במקום לעשות סרטונים נפרדים. נפרוס עם קלפי לנורמנד, איתם אני עובדת כשאני עושה פריסות על מדינות. בגדול אני לא צריכה קלפים, אבל אנשים מאוד אוהבים לשמוע סיפורים דרך קלפים, אז אני עושה את זה. הקלפים האלה קוראים להם אן מריה דלד, שייכים במקור לפני 400 שנה לאן מריה דלד לנורמנד. הם צוירו מחדש לפני כעשור על ידי קירו מרג'טי, הצייר האיטלקי. אז בואו נתחיל את הקלפים ואת חוברת ההסבר. יש את הקלפים האלה אצלי באתר, יחד עם חוברת הסבר. הקלפים הם לא שלי, רק חוברת ההסבר היא שלי, כי קשה מאוד היה להבין איך קוראים נכון את הקלפים האלה. לכן ישבתי, חקרתי, הבנתי איך פורסים את זה בקלות ובפשטות, את הקלפים של אן מרי. החוברת והקלפים נמצאים אצלי באתר, ניתן לקנות אותם שם. החוברת מגיעה בשפה עברית, אנגלית, רוסית, גרמנית, ויהיו עוד שפות. אנחנו ניקח את ערכת הקלפים, ואנחנו נערבב את הקלפים, בסדר? ונשאל את השאלה הראשונה. מתי תסתיים המלחמה בין רוסיה לבין אוקראינה? תמיד כשאנחנו פורסים את הקלפים, אנחנו מתחילים מהעבר, צועדים אל ההווה ומגיעים אל העתיד. אז בואו נתחיל. מתי תסתיים המלחמה בין רוסיה לאוקראינה? כל מי שמתרגל את הקלפים האלה, ויש לו את הקלפים האלה איתי ורוצה לתרגל, יכול לתרגל גם עכשיו, איך שאני פורסת. כדי לפרוס את הקלפים צריך כמובן לפרוס אותם בסדר הנכון. פורסים בשלשות, קוראים בזוגות, כמו שמוסבר בחוברת ההסבר שלי, ולהפעיל גם את האינטואיציה שקוראים לזה תקשור, כי זה הכל סיפור בתוך סיפור, ולכן לא רק הקלפים מדברים, גם התקשור. מתי תסתיים המלחמה בין רוסיה לאוקראינה? אוקיי, יש לנו את זה. יש לי שמש, השמש מוציאה דברים אחרים, אוקיי. היא פשוט מאוד מתרגשת יחד איתכם, בסדר? כי אנחנו לא יודעים מה יצא, נכון? זה נורא מעניין מה קורה. מה הישויות נותנות לנו, איזה פתרונות, איזה דברים, איזה מסרים. אז טוב, למה הייתה בכלל המלחמה בין רוסיה לאוקראינה? תמיד מתחילים בשאלת השאלות היא למה עוברים על העבר ומסברים פה. הקלפים תמיד נותנים מסברים על העבר. נתחיל. השמש באה לחשוף את האמת. נכון? רוסיה באה לחשוף את האמת לגבי אוקראינה. מה קרה באוקראינה? היה משהו שקשור לבריאות ולבבות. הברבורים יכולים לסמן על אהבה וזוגיות וחדווה ושמחה. אבל ברגע שהם נצמדים לקלף הבריאות, מדברים על דברים אחרים. וקלף המוות נמצא מתחת. אז מה זה אומר? זה אומר שהיה דברים מתחת לאדמה באוקראינה שהסתירו אותם. מה הם עשו שם? רוסיה באה לחשוף את המסחר באנשים מתים או על מסחר באיברים, מסחר בדם, מסחר באנדרנוכרום, מסחר בגופות של בני אדם, סחר באיברים, מסחר בוא נראה מה עוד הם מדברים. מסחר בחלקי איברים אמרנו, נשק ביולוגי דיברנו, כל מיני דברים אפלים שהיו מתחת לאדמה. יש פה עוד משהו שהם מדברים, נשים שחטפו אותם ועיברו אותם, הפכו אותם לנשים הרות, והם היו מתחת לאדמה, הם הולידו ילדים בלי סוף עד שמתו. היו דברים איומים מתחת לאדמה באוקראינה, והם היו מוסתרים ברחבי המדינה. אז רוסיה באה לחשוף את מה שקורה מבחינת הבריאות, כל תעשיית הבריאות שם, שהייתה בדיוק הפוך מבריאות, כי לא היה בריאות, היה מוות. והם סחרו ועשו אימפריה מהמוות הזה, כי היו שם מעבדות לאנדרנוכרום, ולא רק נשק ביולוגי, עינו ילדים, עינו נשים, עינו תינוקות, עינו אנשים, סחטו מהם את הדם, איברים, חלקי איברים, דברים איומים.
אז הקלף הראשון מדבר על רוסיה חושפת תעשיית בריאות שקשורה לדם, לב, איברים, הכובעים הלבנים. תמיד שאני פורסת קלפים שקשורים לתחזיות של מדינות ומופיע הקלף הזה של הכלב, הוא מסמן את הכובעים הלבנים. בערכה הקודמת של הקלפים הכלב הופיע בלבן. בערכה הזאת הוא מופיע בחום. כי הערכות משתנות, כל פעם הצייר אוהב לצייר דברים חדשים. הקלפים הם אותם קלפים, רק הציורים משתנים. אז יש לנו כלב, מסמן את הכובעים הלבנים שנמצאים יחד עם רוסיה. רוסיה משויכת לכובעים הלבנים כדי לסיים, לגמור את הדבר הזה, כדי להפסיק את ההרג, להפסיק את השעבוד של אנשים, של הילדים, של התינוקות, של האיברים, של מה שהיה מתחת לאדמה. ממשיכה ופורסת. נכון, הכובעים הלבנים מצליפים, כובעים מצליפים. נשים עברו התעללות. חסידה מביאה לי שינויים. חסידה מביאה שינויים. מה החסידה עושה? היא מגיעה ממקום אחד, הולכת למקום שני. היא מביאה בשורה חדשה, בסדר? יש שינוי חדש באוויר, מה שנקרא. שימו לב, 17, וזה כובעים לבנים. כובעים לבנים, 17. יש פה הרבה 7. 9 פחות 2 זה 7. יש לנו 2 ו7 ו7 גם פה. זאת אומרת, עוד מעט אנחנו נדבר גם על זמנים וכולי, מתי יש שקט בכל הדבר הזה בין רוסיה לאוקראינה. אנחנו מתמקדים כרגע בסיבה, נכון? למה רוסיה תקפה את אוקראינה? כי היא רצתה להפסיק את תעשיית הרצח מתחת לאדמה, שאנשים לא ידעו מזה בעולם. ממשיכה. אז יש לי פה ביקורת, רוסיה נותנת בראש יחד עם הכובעים הלבנים, רוסיה נותנת בראש, משמידה את אוקראינה, משמידה, היא לא משמידה את האזרחים, היא משמידה את המבנים, משמידה את החיילים שהיו לא טובים, בסדר? הם היו כוזרים נאצים, לא טובים. יש לי פה, חסידה מביאה לי מסמך, המסמך מדבר על הסכמים. זאת אומרת, יש מסמך הבנות, יש הסכמים. הם מדברים על דברים, תהליכים מתחילים לקרות במאי. למה מאי? אוקיי, למה מאי? 25 נגמר ב5. 15 נגמר ב5. 14 נגמר ביחד 5. 4 ועוד 1. כשאני עשיתי תחזיות, גם אנשים יודעים את זה, כי דיברתי על זה גם בהקלטות, שהשלום עם אוקראינה יהיה בין מאי לבין אוגוסט. נכון? דיברנו על 7. אוגוסט יכול להיות גם אמצע יולי, כי חודש מתחיל חצי חודש קודם, אז אוגוסט מתחיל בעצם באמצע יולי. אז אם אנחנו לוקחים את הטיימליין, אז יש לנו ממאי שיכול להתחיל באמצע אפריל, עד סוף אוגוסט יהיה שלום בין רוסיה לאוקראינה. אז יש לי פה רוסיה והכובעים הלבנים, שזה מדינות הבריקס, הכובעים, הפילאדים, עושים את הסדר הזה כדי להשבית את ההרס הזה. אם לא היו מתחילים, אם רוסיה לא הייתה מתחילה לעשות את הסדר הזה באוקראינה, היא אומרת הישות שהרבה מאוד אנשים היו מתים, כי לאוקראינה היה נשק ביולוגי. וזה מה שהם ניסו לעשות, להשמיד את מרבית האנושות בעולם. אז יש לי פה אישה שמצליפה, נכון? אישה, נשים מצליפות, צדק נעשה בעולם. נשים שעברו התעללות מתחת לאדמה, שלקחו להם איברים, לא רק נשים, ילדים. זה מדבר על חסרי ישע. זה לא משנה אם זה ילד או אישה או אנשים צעירים. יש לי פה חסידה מביאה לי מסמך הסכמות. ההסכמות הם בוא ולך, כי זה הסכמות קצרות, עד שמגיע הסכם גדול. ההסכם הגדול יכול להיות ממאי, עוד פעם, אמצע אפריל, עד סוף אוגוסט. הדוב מסמל את רוסיה, ההסכמים הם איטיים, זה תהליכים, תוך כדי הסכם משמידים לאוקראינה עוד דברים, עוד מקומות, מצילים עוד ילדים, בסדר? הכל הולך בתהליכים איטיים, ומאוד מאוד בפוליטיקה
כי עדיין הקבל נמצא שם, אבל לא בכמויות. בואו נמשיך ונסתכל מה עוד. יש לי פה את הספינה של חול, יש לי פה פילאדים, מקסים לי. טוב, מה אומרים הקלפים? תראו איזה יפה. ספינה של פילאדים. ספינות בשמיים, אתם לא רואים אותם, קוראים לזה מיסוך. כי אתם לא אמורים לראות אותם, בסדר? חיכיתי לקלף הזה של הפילאדים שיגיע. הנה הוא בא. הקלף הזה מדבר על קלף שמיים, קלף הכוכבים, מה מגיע מהשמיים. כל מה שנעשה באוקראינה ובעולם כולו נעשה על ידי פילאדים. יש פה ספינה, נכון? ספינה לא חייבת לשוט בשמיים. ברגע שיש לי את הקלף של הספינה והקלף הזה לצידו, זה מדבר על חלליות בשמיים. בסדר? זה אוויר וזה מים, ספינה בשמיים. מדבר על שמחה, השמחה היא רגעית, אנשים לא מבינים מה קורה סביבם, למה? כי הכל לוט בערפל. אנחנו לא יודעים מה קורה סביבנו כי נכנסים לעידן הדלי, בעידן הדלי זה מזלות האוויר. אנחנו נפרדים ממזלות המים ונכנסים למזלות האוויר. ספינה מסמנת את מזל דגים, מזלות המים. עוזבים את הספינה, נכנסים למזלות האוויר, דלי, פילאדים, עידן הדלי הגיע, צדק חוזר לאזרחים, צדק נעשה משמיים, הבריאה שולחת, כל מיני טכנולוגיה חדשה לתוך הכוכב הזה שנקרא כוכב ארץ, כדי לשדרג אותו, כדי להציל את מה שצריך להציל. ויש לי שמחה זמנית, אז אנשים שמבינים את הסרט מאחורי הקלעים, שמחים בחלקם. יפה, נתחיל. עוד. אז יש לי פה את ההר, ויש לי פה הרבה מסתור. אז זאת אומרת, רוסיה היא נכנסת, נכון? היא תוקפת את אוקראינה כדי לסיים את כל הבלגן הזה שהיה שם, כי אוקראינה הייתה מאוד סתנית. נכון, מאוד סתנית ולא ידענו כלום, כי הכל היה נראה על מי מנוחות, הכל היה נראה עם שואלים, אתה לא יודע מה השואל זומם, הכל מגיע משמיים, התיקון מגיע משמיים, נהדר. יש לי פה דברים נסתרים מתחילים להיחשף, השמש חושפת את מה שהיה נסתר. האם הם סחרו במעט? התשובה היא לא. הם סחרו בהמון איברים, המון נשק ביולוגי, המון אנדרנוכרום, המון חטיפת ילדים ואימוץ ילדים, המון מחירה של ילדים, נשים שעוברו בכוח ואת התינוקות סחרו בהם, כל מיני כאלה שאימצו ילדים מאוקראינה. אתם תחקרו ואתם תגלו מי אותם אנשים, מוכרים או פחות מוכרים, לא כולם אשמים. אבל זה תשתית ענקית של סחר. האם יש שלום בין רוסיה לאוקראינה? בוודאי שכן, יש כבר שלום. השלום כבר מתהווה, הוא נמצא כבר שנתיים. האם הדמויות האלה הן דמויות אמיתיות? עוד מעט אנחנו ניכנס לזה. אז יש לי את הפריסה הזאת שמדברת על כך שרוסיה נלחמת באוקראינה כדי לסיים את הפשעים נגד האנושות. שלום כבר בהתהוות למשך שנתיים. 2 ו2, האם יהיה הסכמי שלום ב-2025? בוודאי שכן. בין מאי לסוף אוגוסט. ממרץ יכולים להיות כבר הפוגות מבחינת המלחמה. זה יהיה בשטחים תמורה. אוקראינה תצטרך לתת שטחים לרוסיה, והיא תקבל מענקים של כסף, בסדר? זה הכל סרט מוכתב, כי אוקראינה כבר שייכת לפני שנתיים לרוסיה, בסדר? היא אומרת לי, הישות ברית המועצות הרי התפרקה, זה היה הקבל שפירק את הכל. ומה שהולך לקרות זה שהולכים להחזיר את האימפריה של רוסיה למה שזה היה. אז אם האימפריה, כי זה קשור לגלגל העבר, מדבר על העבר, מדבר על דברים שהיו בהיסטוריה ונחתכו, אז אנחנו חוזרים אל העבר. עידן הדלי מצעיד אותנו אל העתיד, אבל הוא מחזיר אותנו אחורה אל העבר. אז יש לי פה חזרה אל העבר ולתקן את הצער שהיה ברוסיה שחיסלו אותו ורצחו אותו הכוזרים של הקבל, ועכשיו רוסיה לאט לאט תחלוש ותהיה תשלוט או תנהיג יותר נכון את כל אירופה, וזה יבוא בהדרגה.
כי יהיו מעין מלחמות בתוך אירופה, ורוסיה תבוא להשכין שלום, ובתמורה היא תשאל את האזרחים, האם אתם רוצים להיות אזרחי רוסיה? בתמורה למענקים ומה שאתם רוצים, תדברו איזה שפה שאתם רוצים, ואזרחי אירופה מאוד ירצו להיות שם. שלום עולמי באירופה, ייקח 5 שנים לעשות הכל, בכל העולם 5 שנים, באירופה זה תהליך של 2-3. בכל העולם ייקח 5 שנים עד 2030. כמו שבישראל, 2025, יהיה שלום אזורי בכל המזרח התיכון. אז אירופה, בסדר? שייכת לרוסיה, אוקראינה שייכת לרוסיה. עוד מעט ניכנס אל הדמות. אני רק אגיד את הדבר הזה לפני שאני מערבב את הקלפים. אני אגיד את הדבר הזה באנגלית. אז באנגלית, Welcome to all of my friends. This is Gali Lucy. Today we are at February 15, 2025, and I'm doing a tarot reading regarding when the war between Russia and Ukraine will be ended. Of course, it would be ended this year. At the beginning of my prediction, I did it in Hebrew, my tongue language, and now I will do it in English, as much as I can, of course. I don't know many mediums that do a language during the prediction. They always do in English or their own language. But I'm trying to do my best. The first card, of course, we are spreading the card. We are spreading for 3 cards, and we are reading 2 each time. So the first one will be this one, and the second will be this, and the third will be this, and so on. So the first card talk about the sun. The sun is revealing the truth. Russia is revealing the truth regarding Ukraine, regarding organ harvesting, regarding the health, about organ harvesting. It's not about love, it's about organ, because the card of the health is next to this. So regarding to organ harvesting, regarding to human trafficking, regarding to a part of dead people, that they were selling those parts, regarding to women that were underground and they were forced to get pregnant. They were raped and forced to get pregnant in order for Ukraine to sell the baby and give the babies for adoption. Everything that was in the hidden under the ground. It was also a biological weapon worldwide. If Russia wouldn't invade and bombard Ukraine, so most of us wouldn't be able to be here today, because we will spread with, this is the official program of Ukraine. So we will bombard in their official program. We will bombard with biological weapons. Okay, so the sun is revealing the crimes against humanity that was against humanity that was under the ground. This card of the dog represent the white hats. Every time I'm doing a channeling regarding 2 countries. So Russia is with the white hats, with the Palladian also, and they are cleaning up the world. And they are cleaning up Ukraine. Ukraine was the first country to be cleaned. Israel was the second country, as I predicted many years ago in my previous predictions. So we have the white hats along with Russia cleaning Ukraine. We can see in this card about the death. Ukraine was doing a horrible thing under the ground, about killing people, killing humans, humans harvesting and humans trafficking, adrenochrom, children and women's. And this is
Russia, she's invented Ukraine in order to end this hell that was under the ground. Women who were suffered to do things, who were raped under the ground, as I told you, just that they would be able to bring children, and many famous and unfamous people around the world were adopting children and babies from Ukraine. Not only pedophile, but couples or maybe singles. Not all of them were pedophile, of course, but it was a hell because it was a big market. So, in this card we see that something is coming. Russia is changing the program. She's making a settlement with Ukraine. There is a settlement. This is a temporary, this is the full settlement. There will be peace in Ukraine and Russia. They will be talking between themselves. It's a peace talking, of course. Ukraine will return land to Russia instead of making peace, and Russia will give Ukraine lots of money, okay, to rejuvenate and to recreate the country again. The bear represents Russia, so there is a contract, there is a settlement of peace. It will be from May 2025 up to the end of August 2025, and from March 2025, next month, there will be less and less attacking and more talking, okay? They will be able to sit down and talk. Of course, this represents that they have to be very politician with that. You have to understand that those figures of Putin and Zelensky, they are all actors of the Palladium. Okay, it's all a movie. In order to end this hell underground and in order to bring back the land of Ukraine back to Russia as it was supposed to be during the time of the Tsar in Russia, because we are separating from the age of Pisces, we are entering into the age of air, the Aquarius age. Everything that was at the past that's supposed to be happen, that is going to be returned again, because we are moving forward in time, but we are going backward in the history, and we are fixing the history. Okay, so this is going to be an agreement with Russia. It's going to be very political. You can see here it represents a ship, and this represents the sky. So it's a spaceship, okay? Spaceship. And this represents that people who are awakened, so they understand what is happening, that this movie, it's not bad, it's a good movie. It's to end this organ harvesting, human trafficking. It's to end all the horrible that were thousands of years under the ground, while the humanity didn't know about it anything, because we were lied so many years by the governments, by the media, by the television, the news, and so on. So everything that was in the hidden is going to be revealed, okay, hidden and revealed. The white hats and the Palladium are helping. If I'm asking, it's going to be, were they in Ukraine? Did they did that in a small amount? So the answer is no. They did that in a large scale of human harvesting and human trafficking. And it's going to be a peace again. So it's a bouquet. It's going to be a peace again between Russia and Ukraine. Ukraine will be
will have to give the land back to Russia. Russia will ask the citizen of Ukraine, are you willing to be a Russian citizen, instead of course, giving them a bunch of money like a settlement. And most of Ukraine will say yes, and will move. Some of them will move to Russia, and some of them will stay in Ukraine and will be a Russian citizen. Russia will be all over Europe, as it's supposed to be from the time of the Tsar. About 2,000 years ago, the entity says. Okay, moving forward to my next question. And I'm switching my language now to Hebrew. האם יחזרו שטחים? דיברנו. האם פוטין וזלנסקי בחיים? האם הם שחקנים? Okay, I can combine that in English. Is Putin and Zelensky, are they alive? And are there actors? Let's focus on Putin. בואו נתמקד בפוטין. האם פוטין הוא שחקן? פילאדי. התשובה היא כן, פילאדי. ניקח מפה. הם אומרים מי שעושה את המשחק, או זה מייצגת את הדמות של פוטין, זאת אישה פילדית. אבל יש להם כמובן מיקרופון קטן שנכנס לתו, שיושב על איזה שן שהם יכולים לדבר, והוא נשמע כמו פוטין בדיוק, נכון? היום עם ה-AI אנחנו יודעים איך זה. אז יש פה settlement, יש פה woman, so Putin he is a woman. אפשר לראות גם את ההליכה שלו? לא יודעת, לא שזה כזה מעניין. בוא נראה זלנסקי, המקורי לא נמצא בחיים, פוטין המקורי כבר התאדה מזמן, 2006. אז זלנסקי יש לנו אותו. זלנסקי זה הרבה פקה פקה, זה גבר, הוא כבר לא בחיים, נחתך, היה סתני מאוד, הוצא להורג על ידי הכובעים הלבנים, זה בסדר? אני אגיד את זה באנגלית רגע. Regarding to the life of Putin and Zelensky, is he the original Putin? So the answer is no, he's not the original one. The original one was executed in 2006 and was replaced by an actor from the Palladian, and the Palladian is a woman from the Palladian who represents him. You can believe it or not believe it, it's okay. You don't have to believe anything. You have to earn and to create your own truth, because it will never be a single truth. And regarding to Zelensky is the one, so the answer is no. The answer said to me that the real Zelensky was executed. They tell me about 2018. 18? Yes, this is what I see in my mind. In 2018, Zelensky was executed and he was replaced by an actor, okay? He was executed by the White Hats in Gitmo, okay? But he is a figure, he's an actor, and he's acting. So, disregarding to your question, are Putin and Zelensky are actors or are the official one? אני עוברת לשאלה הבאה, האם רוסיה תשלוט בכל אירופה כפי שהייתה אמורה לפני שרצחו את הצאר ברוסיה? האם רוסיה תשלוט בכל אירופה? בואו נבדוק, בואו נראה מה יצא לנו. My next question is, Russia is going to rule for the better on all Europe during the time, okay? Will it going to be? Will it going to be for worse or better? Let me see. The cage is open. Time of the freedom to set free the citizen
The Palladian, it's all a part and movie of the Palladian. אומרת את זה בעברית עכשיו. הכי קל לעשות את הסרטון גם וגם. אתם תראו שזה הרבה יותר קל. אז יש לי פה את הכלא, אירופה נמצאת בכלא, כל העולם נמצא בכלא. יש לי פה לשחרר לחופשי, להוציא את האזרחים לכלא. מי עושה את זה? הפילאדיאן, נגיד את זה באנגלית. We have the prison of the world, the prison of Europe, to set free the citizen by the Palladian. עשיתם, כן, אוקיי, יפה. הפילאדיאן, מה הם עושים? הם משחררים את הרוע, הם משחררים את הקבל, הם מכניסים אותם לתוך הכלא. הם מביאים בשורה לאנושות, הם מפסיקים את הרפואה, נחש קשור לרפואה, בוא נראה שזה קשור לזה. רפואה ומדיה, ברגע שאתה מוריד את הרפואה ואת המדיה, המדיה ששלטה בחדשות ובמידעים לאנשים. ברגע שאתה מוריד רפואה ומדיה, אתה מציל את האנושות. רפואה ומדיה, תקשורת, ברגע שאתה חותך אותם, אתה מציל אותם. מי עושה את זה? הכובעים הלבנים, יחד עם הפילאדים, עושים את הלטאות, רפטיליאנים, קבל, נאציזם, כוזרים וכל השאר. עוברת לאנגלית. So we have the beginning of the prediction. So the whole world was being in prison. We are talking about Europe, of course. So the Europe is being set free by the Palladian. It's from the sky, from the divine, from God, from the creation, to end the cabal, to end the deep state, the rich families who control with their money, control the world, to end the slavery, the financial slavery, the human harvesting, the human trafficking, the mafia, and so on. So they are putting those people, the Cabal, the Nazim, the Kuzurim, they are putting them in prison and they are killing them, okay? Because it's upside down movie. Everything that was supposed to be against us, the citizen, is the opposite. It's going back to them. Those who want to kill us are being killed. She says around 9 or 10 million already have died since 2017. It was all in the hidden. And there is a message, okay, the Palladian bringing message to the world. They are executing them in the hidden, and they are bringing, saying the truth. Okay, a woman is riding a horse, she's holding a letter, a paper, setting free the humanity. How will they do that? They are setting free, they are telling the truth about the pharma, about the hospital, the doctors, and so on, and the media also. Once you delete those pharmaceutical company and drugs and schools, health schools, you know, you want to study how to become a doctor, so the university, once you destroy those industry of media and health, once you cut them, you release the people, you're setting them free. The only need you need to know is to know that God has created you healthy and you have the freedom to think whatever you want to, because there will never be a single truth. So the Palladian are cutting them. They are showing the people, showing them what they know, showing them what they have beguiled. Of course, in Ukraine, in all Europe, the crimes against humanity that the pharmaceutical company, doctors, hospitals, and so on have done, including the media. Because you need both of them to destroy humanity. And once you destroy both of them, you're saving humanity and you set them free. Unfortunately, she says, the entities, you have no other
other way to awaken the people unless you are hurting the people. The only way to awaken you and to make you think otherwise is to make you suffer. There is no other way. אומרת את זה בעברית קצת, כן. אז זה טוב שאני מדברת בשתי השפות, כי עברית תלמדו אנגלית, ובאלה באנגלית יכולים ללמוד קצת עברית. אז יש לנו פה הכובעים הלבנים, יחד פילאדים, הורסים את הדבר הזה, מוציאים את האנושות באירופה לחופשי, כל האנושות הולכת אחריהם להיות. רוסיה פותחת, היא פותחת את השערים, זאת רוסיה, היא פותחת את הכלוב. This is Russia. Russia is opening the cage, setting the people free, אוקיי? אז היא פותחת את הכלוב, היא משחררת את הכל, היא הורסת את המדיה והתקשורת, והכובעים הלבנים עושים את הכל. יש לי פה סודות שמתגלים על גברים בעיקר פדופילים וכל מיני טיפוסים חמודים אחרים. יש לי פה חוזים, שתי הדמויות האלה, פוטין וזלנסקי, בסדר? They are actors. It's a secret, it's not the original one, because the original one have already died. What else? Is Russia is going to control the whole Europe during the time? The answer is yes. But it's going to be for the better, because Putin, of course, he is a Palladian. Putin will say to the citizen of each country, would you like to be with the nationality of Russian, or to hold another nationality, a passport of Russian? And those who will say yes will receive money from Russia. At the time that Russia was on a lockdown from the outside and export and import were forbidden, Russia couldn't export and import into the country and outside of the country. So while this time Russia become very powerful and rich with money, and it was perfect that Europe have done a lockdown on Russia during the corona and during the war with Ukraine, because in this period of time Russia becomes much more powerful economically mainly. אומרת את זה באנגלית, הרבה כוח צריך. בזמן הזה שרוסיה הייתה בסגר, נכון? עשו סגר על רוסיה בגלל שהיא תקפה את אוקראינה, רוסיה בעצם לקחה את זה בחיבוק גדול, כי היא התעצמה מאוד והכלכלה שלה פרחה ברגע שלא היה מסחר שנכנס. ברגע שאין מסחר שנכנס, אתה מפעיל יותר את הכלכלה מתוך הבית. אוקיי, האם רש"א תשלוט בכל אירופה? היא תשלוט בכל מדינות אירופה במקום הציבורי. יש כבר חוזה, זה כאילו חוזה שנחתם כבר מזמן. אבל זה ייקח 5 שנים, בין 3 ל5 שנים, להביא את כל המדינות אליה. לא צריך לפחד מקומוניזם ודברים רעים. freedom, אוקיי? לא קומוניזם, freedom. רוסיה הייתה עד עכשיו, היא קצת קומוניסטית כדי לא לתת מקום לקצוות של הקבל לשלוט שם. לכן היא הייתה מאוד חדה בדברים האלה, ואנחנו אף פעם לא ראינו את כל התמונה, ראינו חלקים. אז האם זה יצא לאור? בוודאי שכן. האם תהיה איזה סוג של התנגדות מצד האזרחים להיות שייכים לרוסיה? התשובה היא לא. התנגדות נבלמת. יפה. אומרת באנגלית. So, Russia with the white hats revealing the truth, opening the gate of the truth, of the knowledge. Those main character of Zelensky and Putin were executed long time ago, okay? And those are actors from the Palladian and the White Hats. They are having an agreement. The agreement is already have done, and we are seeing a movie, okay? We are seeing a movie, but the contract already have done. There is a peace between Ukraine and Russia. Of course, both sides are acting in order to finish destroying all the facilities and saving whatever they can save, okay? Now, this contract is already have done. You can see it.
Okay? The contracts they've done between Zelensky and Putin. We can see the people in Europe, many people in Europe will want to be with the nationality of Russian. It's going to be, the sun is revealing the truth. It's going to happen, okay? Will the citizen of Europe will say no to Russia? So the answer is no. Will the citizen of Europe will be against what Putin is advising people and offering people to do? So the answer is no. People will want to be with the nationality of Russia. They don't have to move to Russia. They can have another nationality. Okay, you don't force people to move from their homeland to another country. So, okay, this is the prediction. תודה שהקשבתם. אני אגיד את הסוף בעברית גם. אז יש לנו את זה שרוסיה חולשת על כל אירופה. ההסכם עם אוקראינה כבר נחתם מזמן, לפני 2 אנחנו נחווה את הדבר הזה, יגידו את זה בציבור. אמרנו, ממרץ יותר קל, מרץ ועוד 2 זה 5, אז ממאי יחתמו חוזה, יגידו ויראו לציבור, הנה, עשינו שלום וישבנו על חוזה והסכמי שלום. האם הציבור באירופה יתנגד להיות חלק מאירופה, בחלק מרוסיה? התשובה היא לא, אין לי התנגדות, ההתנגדות נחסמת. זה הפרדיקשן, אז תודה לכם שהייתם פה ושמעתם את ההקלטה עם הסרטון הזה. מקווה שעזרתי לכם להבין יותר. אני אגיד את זה גם באנגלית, גם בעברית, אז שימו חיוך על הפנים, תמיד תאמינו באלוהים. כי הולך להיות סופר מדהים. ואני אגיד את זה עכשיו באנגלית כמובן. Put a smile. Thank you for all the audience who is watching me, watching my prediction. I'm doing my best to speak Hebrew and to speak English and to translate and to give you a lot of my spare time just to calm you down, to give you hope, to give you wisdom, to understand, to try to understand what is happening behind the scene, because the truth will never be in front of you. You have to reach, you have to find for the truth. The truth will always be in the hidden. You have to reach for, you have to dig in, and you have to create your own truth, because there would never be a single truth. So it was my pleasure to understand and to make you understand with me, with my, it's not my entities, I only connect into them. But along with the entities and my prediction, I'm giving you hope to be calm, to understand the movie. We are moving from the Pisces age, and we are going so fast and very fast to the Aquarius age, the age of truth, to justice, to see the justice in front of us. For many years, for telling the truth, to not be afraid to speak up, to unite, to have, we don't need anyone, we need each other. We don't need anyone to control us. The government are going to be, in Europe mainly, they're going to be destroyed step by step. We cannot do it at once because it's chaos, and everything is going to be fine again. In Israel, it's going to be peace in 2025, in the Middle East, of course, and within 5 years, until 2030, it's going to be a peace worldwide. It's all have been done by the Palladian, the white hats, you can call them, the light warrior, and of course you, because we are all in it together in this movie. Thank you for listening and watching this prediction, and it's going to be peace again. So the war between Ukraine and Russia will be ended. It's going to be less and less from March next month, 2025. And between May until the end of August, it's going to be peace. And the rest will follow, because it's going to be peace in the whole world. So you don't have to be peace, because it's going to be peace.
Thank you for watching me. Thank you for listening. This is Gali Lucy, and I will finish with my 2 sentences. Put a smile on your face. Always believe in God, because it's going to be amazing. Again, thank you.